לילה טוב ושלום רב, הנה עדכון חדשות קצר. מצב חירום מוכרז בעיר פילדלפיה בשל סופת ההוריקן שהגיעה הלילה לעיר. מקלטים נפתחו ברחבי העיר והתושבים מתבקשים להסתגר במתחמים המוגנים. התחבורה הציבורית משותקת החל מחצות הלילה ועד אז הנסיעה הייתה בחינם. אלפים ללא חשמל בצפון מזרח פילדלפיה. שדה התעופה הבינלאומי של פילדלפיה נסגר החל מהשעה 10:30 בלילה. למשטרה יינתנו כוחות מיוחדים בשל מצב החירום שהוכרז בעיר. כל העסקים סגורים ומסוגרים. פרטים בהמשך המהדורה. עד כאן.